ייצוא של משק קטן יחסית לעולם. ללא ייצוא, נקודת שיווי המשקל היא נקודת החיתוך בין עקומת הביקוש לעקומת ההיצע P0Q0. כלומר, היצרנים המקומיים ירצו לייצר את הכמות שמתאימה למחיר של P0. עכשיו, כשיש ייצוא, אז מטבע הדברים, ליצרנים המקומיים מוצע למכור את הסחורה שלהם במחיר יותר גבוה מאשר הם יכולים למכור בארץ. לכן, ייצוא יכול להיות או במחיר המקומי בארץ ובמחיר יותר גבוה משיווי משקל. אז מתארים בדרך כלל ייצוא במחיר שהוא יותר גבוה משיווי משקל. נתאר את זה באופן הבא. יש לנו עקומה שהיא למעשה גמישה לחלוטין, והיא מתארת את הייצוא. אז ייצוא זה מצב שבו יש לנו ביקוש עולמי בלתי מוגבל. אנחנו יכולים כל כמות שאנחנו רוצים למכור בחול במחיר העולמי. מה זה המחיר העולמי? המחיר העולמי זה המחיר העולמי. מחיר עולמי מתורגם לשקלים, כיוון שהיצרנים המקומיים מקבלים את הכסף שלהם בשקלים. אז למה שווה המחיר העולמי במונחים שקליים? הוא שווה למחיר העולמי כפול שער חליפין. אז למעשה, שער החליפין והמחיר העולמי קובעים את מחירו של הייצוא ליצרנים מקומיים. אז יצרנים מקומיים רואים מחיר גבוה יותר, ולכן הם מגדילים את הייצור. כשהיצרנים המקומיים רואים מחיר גבוה יותר, הם מעדיפים גם למכור את הסחורה שלהם בחול, כי הם מקבלים על הסחורה יותר כסף. אז מה קורה לצרכנים המקומיים? הצרכנים המקומיים מצמצמים את הצריכה שלהם, כי המחיר באופן יחסי התייקר. אז מה עושה ייצוא יחסית לשיווי משקל? ננתח את ההשפעה של ייצוא על שיווי משקל. אז אם ראינו שבשיווי משקל הכמות היא P0Q0, בייצוא הכמות עכשיו של הצרכנים המקומיים תהיה רק UD, שהיא נמוכה משיווי משקל. לעומת זה, היצרנים המקומיים ירצו לייצר כמות גדולה יותר, כיוון שמוצע להם מחיר גבוה יותר, אז הם ייצרו את הכמות S, שזה נקודת החיתוך של המחיר של הייצוא עם עקומת ההיצע. אז מצד אחד יש לנו את הביקוש QD, יש לנו את ההיצע QS, אז מה זה ההפרש ביניהם? זה למעשה גודלו של הייצוא. אז גודלו של הייצוא מושפע מהמחיר העולמי, מושפע משער חליפין. ככל שהמחיר יהיה גבוה יותר, אז אנחנו נעלה עם העקומה למעלה, אז מה יקרה לייצוא? הוא ילך ויגדל. מה יקרה לצריכה המקומית? היא תלך ותקטן. מה יקרה לייצור המקומי? ילך ויעלה. וההפך, כשמחיר הייצוא ירד במונחים מקומיים, אז אנחנו נראה למעשה התכנסות לחזרה לשיווי משקל. הייצוא ילך ויצטמצם ככל שהמחיר העולמי הולך וקטן. אז ייצוא אנחנו מתארים באמצעות עקומה גמישה לחלוטין. למה עקומה גמישה לחלוטין? כי זה משק קטן יחסית לעולם, אז המשק הזה לא משפיע על המחיר העולמי. המחיר העולמי נתון לו, ואפשר כל כמות שרוצים, שאפשרי מבחינת המשק המקומי, למכור בחו"ל.